אז הבוקר אנחנו הולכים על חריימה, מאכל טריפוליטאי עם הרבה תבלינים טריפוליטאיים, דג בורי משובח, מעולה, ולאכול בבוקר חריימה וליגה. אז אנחנו נתחיל. שמן, קוטש שום. אתם יודעים, הטריפוליטאים מתים על שום. זה הנשק הסודי של הטריפוליטאים. תמיד יש להם איזה בכיס. לחוץ לארץ, למילואים, לטיולים. איזה כיף לבשל את באמצע השוק פה ליד כל האנשים, ובעיקר חריימה. שמתי פפריקה מתוקה, אני שם חריפה, שיהיה יותר חריף קצת. ועכשיו אני שם רפק. מדלל את זה עם מים, נותן לרוטב לבעבע קצת, להתבשל בתוך עצמו, הרפק עם הפפריקה והשום. אני אוהב שום, ואני אוהב שאוכלים כמו שאני אוהב לאכול. פה יש ראש, כן, ראש שום טחון, וגם אפשר לזרוק כמה שידיים ככה על הדרך. זה רק טוב עושה, זה לא... אהלן שקשוקה. אני אעשה את זה עוד יותר חריף, אני אעשה גם שטה. בכמויות שמים קודם פחות, אחר כך אפשר להוסיף עוד קצת. שמתי מלח. הדג זה דג בורי. בורי, דג ים, דג טוב לחיימה. אנחנו נלך על בורי היום. אני כל בוקר אוכל ראש של לוקות על זה. בחריימה כמובן, אז הצבע טוב, אבל זה צריך להתבשל עוד ביחד ככה עם כל האוטו. כמון אפשר לשים גם בסוף, אחרי, וגם אפשר בהתחלה, כל אחד איך שהוא רואה. זה הקאויה, זה הקימל, התחון. זה תבלין מיוחד של הטריפוליטאים, אז קשה להפיק אותו, אז קוראים לו קאויה, קימל, תחון. אז עכשיו אנחנו נשפוך לתוכו את הדגים. בדרך כלל שמים בהתחלה את הראשים, שזה יותר עצמות, איזה דקה לפני, שהראשים והזנבות, שהם לוקחים קצת יותר בבישול, מוסיף קצת מים לדלל, שאנשים לא יאכלו את הראש, אני אוכל אותו, מה? אני שם את כל הדגים עכשיו. ערוץ המתכונים בוויינט. חריימה אוכלים חריימה בצלחת, לימון, ולחם. זה המאכל החריימה, לא מקשטים אותו, לא עם סלטים, לא עם כלום. זה הפתיחה של הארוחה של הטריפוליטאים. מריח נהדר. קומם. קומם? פפריקה חריפה, כמובן. מה זה, דגים? זה חריימה, קודם כל, הנה על העולם. חריף או לא חריף? ריימה? זה נראה כמו נשיכת הנילוס. זה דג? טעם? חבל הזמן. בטח טעים, נשמה, אם לא היו טעים, לא הייתי, בטח. אפשר לקבל לחם, נשמה. רגע, בפרט שעלינו, הנה על העולם, מה קרה? יום טוב. וזה כמה עמדת הכסף? אני אשקול הכל ביחד.